שתאריך המולדת של אבי ודוד צוג יצא במקרה שלך. כמעט, לא מצליחים להפריד אותם. כל שנה ברמדאן ככה. האמת היא שאני קורא בערב פסח או ממש בפסח, ופעם זה פסח עוד. אז זהו, ואני שמח בשם כולנו לברך את שניהם, את דוד, את כלל לרשת 65. וואו, זה חפי. זה מכיר לך, היה יום הולדת יפה, אה? אני רק בן 35. בצורה תסתכלים קדימה בתקווה, בלי להסתכל. אני חושב שמי שנה שנה יותר נחמד, תראו את ענף כאילו בלונית. במקום בן, אני חושב לך פורים. אני נולדתי באמת באלף פורים. אני, לפעמים זה היה... אומרים לי שזה מסמן כל מיני דברים. לצן אתה לא. אז אם אתם עושים זכות התגובה, בכל מקרה. אני ראשון, אז כמו כל שנה אני מאוד מופתע ואני מאוד שמח שבאתם, טרחתם ותשומת לב נוגעת לליבי, ואני מקווה שיהיה לנו עוד הרבה ימי הולדת שלנו, של דוד ושלי ושלכם, ואני מאוד כיף לי להיות איתכם ולעבוד פה ולחיים. מתי הצטרפת? 77? 77. היום מצטרף, ומאז היה לנו חגיגה אחת גדולה. מאז כל שנה אנחנו, כל ההזדמנויות חוגגים, את החגים, את השמחות וכדומה. גם אחרי שעזב אותה אנחנו ממשיכים. אנחנו עדיין חושבים שהוא חלק מאיתנו. ודרכנו בקודש, גם אנחנו פעם ביום הולדת שלנו. אז קודם כל תודה לכולם שבאתם. אני כמובן רוצה שתולדת בצוות המעבדה, שבאמת צוות מיוחד במינו, הרבה שנים ביחד, אבל ממש חוויה להיות איתם ומקדם יחד את הדברים, ואני חושב שזה גם מתבטא בחוץ, רואים את גם בפקולטה וגם בחוץ לפקולטה, את המוצרים של המעבדה הזאת. אז באמת תודה, וכמו שהרבה אמר, שנזכה יחד להרבה ימי הולדת בשם. נכנסתי לחדר, החדר היה מלא בלונים. ועוד אחד חיפושית, כתוב עליה 53. פולקסווגן. זה אתה אדם, אבל זה אתה. זה אתה. ועשית אותי... לא זאפ...
פעם לא היה לי שערות לבנות. מה פתאום? מה זה שערות? כן. נמרות לסביר מתנה לפני שתגיד להם. לא תגיד מה שאתה אמרת לנו. נמרות. לא תגיד מה שאתה אמרת לנו על מתנה. זה פעם בחמש שנים? לא, לא, נמרות, זה סוף אמרת. זה למתקשים שלא מבינים עוד ועוד. חזרתי מנצחי, לקחתי את בלונים ולקחתי. לא יודע שאתם עושים פרספירציה. אני לא יודע את זה, זה רק שמות. לא רק את זה, זה לא הייתה. אני אומר לי, מה אני עשיתי? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? אבל לא שמעת אותי יום רמה? לא, אני רוצה מקום אחר. אני רוצה מקום אחר. אין דבר. עולים בתודעים יראו את הגבלאות. היית מה יש מאחור? מה? תלוי, תלוי במה. בסדר. תלוי במה. אני מקווה שכן, לא יודע. איך אתה נמדת לנו? קודם, חסר. אני חייב למה אני אכתוב עליך את הכל. תלוי במה, כאילו, בפיזיקות יש לי טיעונים גבוהים, ובמתמטיקות פחות, בחשמל בסדר. לא, חמישים. אתה חמישי? יו, רק בחור איך הוא הגיע. 71. אבל אני אמשתה. תודה, תודה. להיות הטבעי זה לא פשוט. אז אני אמשיך להם בכלל לך בגלל אבטר. אוקיי. מיכאל קייק. אני גם של אחות פוט. היה מוכנה. אין דרך לא קרונה. לא, אני יודע שכמה קודמים שלו.